יש כל שער הייחוד זה להסביר מה האמונה היהודית באחדות השם. זה העניין של שער הייחוד. כתוב, אנחנו אומרים כל יום פעמיים ביום, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. ואנחנו מכירים את הפשט, שהשם אחד, שיש רק אלוקים אחד ולא שתיים ולא שלוש, מונותואיזם, כאילו מאמינים באלוקים אחד. אז זה האמונה היהודית. אבל אז ברור שזה לא, כשאנחנו מכוונים כל בוקר וכל לילה, כשאומרים את הפסוק הזה, זה לא רק בשביל להחדיר לעצמנו שיש רק אחד ולא שתיים. אלא יש משהו יותר עמוק באחדות השם. ואז הוא כבר התחיל בכותרת של שער הייחוד להסביר לנו שיש, באחדות השם יש ייחוד העליון וייחוד התחתון. יש רמות באחדות השם. ובפסוק שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, אז הוא אמר לנו בכותרת שזה מדבר על הייחוד העליון. ויש אחרי זה פסוק נוסף שאנחנו אומרים, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, שזה הייחוד התחתון. כדי להסביר מה זה הייחוד העליון, מה זה הייחוד התחתון, מה זה האמונה באחדות השם של עם ישראל, שזה דבר מאוד מהותי, שעל זה יהודי, עם זה יהודי מתחיל את היום שלו, ועם זה הוא מסיים את היום שלו, אז הוא נכנס כאן להסביר עוד פסוק, ואחרי זה עוד פסוק. אז פסוק ראשון שהוא נכנס להסביר בפרק א', זה, יש פסוק שאומר בחומש, וידעת היום, והשיבות האלה ובאך, כי השם הוא האלוקים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת אין עוד. אז הוא מתבונן בפסוק הזה, זה פסוק מאוד עוצמתי. וידעת היום, אתה צריך לדעת, והשיבות האלה ובאך, להשיב את זה חזק ללב, להכניס את זה, להחדיר את זה, לדעת את זה היטב ולהחדיר את זה ללב, שהשם הוא האלוקים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת. אז הוא שואל כאילו, מה כל כך עמוק בפסוק הזה שצריך להשיב אותו ללב? מה, היית חושב שיש עוד איזה אלוקים מתחת לארץ שצריך להתבונן בזה ולהשיב את זה ללב? אז כדי להבין את זה, הוא לוקח עוד פסוק, עוד עניין, פסוק מתהילים שכתוב, לעולם השם דברך ניצב בשמיים. דוד המלך אומר, לעולם השם דברך ניצב בשמיים. אז הבעל שם טוב מפרש את הפסוק הזה, זה בעצם לא רק פירוש על הבעל שם טוב, זה פירוש שמופיע במדרש, אבל הבעל שם טוב הוא לקח את הדבר הזה בתור איזשהו מוטו לחיים. שמה שכתוב לעולם השם דברך ניצב בשמיים, אז הכוונה היא, הרי העולם נברא בעשרה מאמרות, והשמיים נבראו במאמר של יהי רקיע בתוך המים. אז הוא אומר, המאמר הזה של הקדוש ברוך הוא, יהי רקיע בתוך המים, המאמר הזה לעולם ניצב בתוך השמיים, וזה מה שמחזיק את השמיים שיהיו קיימים כל רגע ורגע. זאת אומרת, הוא מסביר שהכוונה של הפסוק היא שזה לא שהשמיים נבראו לפני 5,777 שנים ומאז השמיים קיימים, אלא הקדוש ברוך הוא מהווה אותם כל רגע ורגע. לעולם השם, דברך, המאמר שאמרת היא רקיע, לעולם זה ניצב בתוך השמיים ומקיים ומעבר אותם. ואם לרגע אחד המאמר הזה יחזור למקורו, לא יאמר, לרגע אחד הקדוש ברוך הוא לא יגיד יהי רקיע, אז באותו רגע אין רקיע, אין מציאות. כל המציאות של השמיים הם ההתהוות שלהם שהקדוש ברוך הוא מעבר אותם עכשיו. ואם הוא לא יעבר אותם אז הם יחזרו לעין ואפס, הוא אומר לא, כשהם יחזרו לעין ואפס הם כאילו לא היו בכלל. חוזרים כאילו אין שום מציאות. עכשיו, אומרים את זה לא רק השמיים. כל המציאות של כל העולם הזה, כל העשרה מאמרות שמהווים את כל הבריאה, זה בעצם זה רק דוגמה. לעולם השם דברך ניצב בשמיים, זה רק דוגמה למאמר אחד, שצריך שכל הזמן הקדוש ברוך הוא יגיד אותו כדי להוות את השמיים. אבל בעצם כל המציאות של כל העולם שהתהוותה על ידי עשרה מאמרות, אז כל ההתהוות הזאת היא נוצרת כל רגע ורגע על ידי העשרה מאמרות שהקדוש ברוך הוא ממשיך להגיד אותם כל רגע ורגע. אז זאת אומרת שהמציאות של העולם מתהווה כל רגע ורגע מחדש. בסוף הפרק הראשון הוא שאל, לכאורה, הרי יש בסך הכל עשרה מאמרות. ובעשרה מאמרות לא מופיע השמות של כל הנבראים שיש. יש בסך הכל מופיע איזושהי כמות מסוימת של שנבראים, ירקיע, ייאור, תדשי הארץ דשא עשב, תוצאי הארץ נפש חיה, זאת אומרת, נבראים מאוד כלליים. לא מדובר עכשיו על כל הפרטי פרטים של כל החיות שיש,
כן, לא כתוב יהי פיל, יהי נמר, יהי... כתוב נפש חיה, בזה נבראו כל החיות. כתוב תוצא הארץ דשא, עשב ועץ פרי, כל העצים, כל הצומח, כל הזה, הכל נברא במאמר הזה. אחרי זה נעשה אדם, גם כן. אבל אין את כל הפרטים של הנבראים. למשל, הוא מביא בתור דוגמה, אבנים. לא כתוב תהיה אבן. לא כתוב בכלל מציאות של הדומם. היא רקיעה בתוך המים, והיא מבדיל בין מים למים. ומזה נוצר, מאחד המאמרות, שם נוצר גם המציאות של כל הדומם של העולם הזה. יקבעו המים למקום אחד ותראה היבשה. כן, הקדוש ברוך הוא אומר שכל המים יקבעו לאוקיינוסים. ואז ברגע שהמים התרכזו במקום אחד, עד אז הם כיסו את העולם, אז נראתה היבשה. מה יש ביבשה? לא כתוב. יבשה. ממה נברא האבנים, החול, זה, ממה זה נברא? וכל הנבראים, כל פרטי הנבראים, כל הבעלי חיים, כל הצמחים, ממה הכל יתבע? זה לא, הם לא מופיעים בעשרה מאמרות, אז מה בכל אופן יצר את המציאות שלהם? אז הוא מסביר שנכון שהם באופן פרטי לא נמצאים שם, אבל עשרה מאמרות זה עשרה מאמרות כלליים. בתוך העשרה מאמרות כלליים האלה, כל מילה מהעשרה מאמרות היא, שבתוך העשרה מאמרות כל מילה, יש לה כל מיני חילופי אותיות וצירופים שונים לכל מילה. נניח אתה לוקח מילה אחת, מילה אחת מתוך העשרה מאמרות, כמו נניח רקיע, כן? אז אתה יכול לעשות חילופי אותיות, צירופים שונים של האותיות, כאילו במקום ריש בהתחלה, עין בהתחלה וכולי, כל מיני כאלה. וגם יש כל מיני סוגים של חילופי אותיות שמופיע בספר יצירה, שכל אות יכולה להתחלף ל-200, יש בעצם 231 צירופים לכל אות. למה? לא לכל אות, סליחה, לכל האותיות ביחד. למה? כאילו חילופי אותיות, יש 231 חילופי אותיות, כי יש לנו 22 אותיות, אז כל אות יכולה להתחלף ב-21 אותיות אחרות, נכון? אז זה 22 כפול 21, כמה זה יוצא? 464. וכל אות, נניח א' יכולה להתחלף בתף, וגם התף באלף, אז בעצם אתה צריך לחלק את זה ל-2. אז בעצם 231 חילופי אותיות, אז יש צירופים שונים לכל מילה, יש עשרות עשרות של צירופים וחילופי אותיות ותמורות וגמטריות וכל מיני אופנים שהמילים שנמצאים בעשרה מאמרות הם מתחלפים למילים אחרות, צירופים שונים, חילופי אותיות אחרות, וכל פעם שיש חילוף אז העוצמה של המאמר יורדת. כי המאמרות שהקדוש ברוך הוא אמר זה מאמרות מאוד, מאוד עוצמתיים שמדברות על חיות כללית לנבראים כלליים עוצמתיים, כמו כל השמיים, כן? בשמיים יש ריבוי נבראים, יש עננים, יש כוכבים, יש כל מיני נבראים בתוך השמיים עצמם. ואיפה הם מקבלים את החיות שלהם? אז השמיים באופן כללי שזה נברא אינסופי, מקבל את החיות שלו מהעשרה מאמרות. וכל נברא פרטי שהוא כבר, הוא כבר פרטי, הוא יותר קטן, אז יש כל מיני חילופי אותיות וצירופים שונים בתוך העשרה מאמרות האלה שמהם מקבלים כל הנבראים הפרטיים את כל החיות שלהם. אז גם האבן מקבלת את החיות שלה גם כן מהעשרה מאמרות, וגם החול, וגם כל נברא ונברא, וכל פרט ופרט, וגם בתוך הפרטים עצמם, אם נניח בתוך, בבעלי חיים, אז יש לנו כל סוגי הבעלי חיים, אז נניח החמורים, כן? החמורים גם כן מקבלים את החיות שלהם מהעשרה מאמרות. וגם בחמורים עצמם, אז יש מלא סוגים של חמורים, כל מיני זנים. אז גם כל זן וזן מקבל באופן פרטי את החיות שלו מעשרה מאמרות. וגם בתוך הזן עצמו, אז יש חמור שהוא קצת יותר רגשן, עם אופי כזה, ויש חמור עם אופי אחר. אז כל חמור וחמור מקבל את החיות שלו מאיזשהו צירוף ואיזשהו חילוף, מאיזו תמורה של איזשהו מילה בעשרה מאמרות. וככה בעצם משהו, המסקנה שהוא מגיע אליה זה שגם ההתהוות של כל החומר, כל המציאות של העולם הזה, וגם החיות והסוגים והגוונים של כל הנבראים בעולם הזה, כולם מקבלים את החיות שלהם מעשרה מאמרות. אין איזה נברא
שהחיות שלו והצורה שלו, האופי שלו, כל העניין שלו, לא מקבל את החיות שלו, מתהווה, ומקבל את החיות שלו מהעשר המאמרות. אז ממילא מה יוצא? שכמו הדוגמה שהוא הביא בהתחלה, שהמאמר יהי רקיע, הוא מהווה את הרקיע כל רגע ורגע מחדש, ואם לרגע אולי יהווה אותו, אז הרקיע לא יהיה קיים, ולכן הקדוש ברוך הוא צריך להוות אותו כל רגע ורגע. אז ככה גם כל הנבראים האחרים, הכל מקבל את האחריות שלו מעשר המאמרות, וכולנו, כל המציאות של העולם הזה, הכל מתהווה מעין ליש כל רגע ורגע. ואם לרגע הקדוש ברוך הוא לא יגיד את העשר המאמרות, אז לא יהיה שום מציאות לעולם. זה בעצם המסקנה של פרק א'. אנחנו עכשיו באמצע פרק ב'. בפרק ב' הוא אומר, טוב, אחרי שאמרתי לכם את העניין הזה בתור אקסיומה, בתור משהו, ככה הפסוק אומר, כך אומר הפסוק, לא עולם השם דברך ניצב בשמיים, אז כאילו קבלו את זה בתור הנחה, בתור עובדה שככה התורה אומרת, שהקדוש ברוך הוא מהווה את העולם כל רגע ורגע מחדש. זה עובדה, ככה זה מה לעשות. פרק ב' הוא גם מוכיח את זה באופן שכלי. כל העניין של התורה, והאדמו"ר הזקן לקח את זה בתור משהו מאוד, בתור מוטו לחיים גם כן, שכל מה שהתורה אומרת, אנחנו צריכים לנסות להבין את זה בשכל. אז גם כאן, שהתורה אומרת שהעולם לא יכול להיות קיים בלי שהקדוש ברוך הוא יהווה אותו, אז התורה אומרת את זה, דוד המלך אומר את זה בתהילים. אנחנו אומרים את זה גם בתפילה כל יום, שאנחנו אומרים, המחדש בטובו בכל יום, תמיד מעשה בראשית. כאן הוא מדגיש שזה לא רק בכל יום, אלא זה בכל רגע ורגע. הקדוש ברוך הוא מחדש ומהווה את העולם. אבל עכשיו, בפרק הזה, הוא רוצה להוכיח לנו את זה גם בשכל, שזה ככה. אז כדי להסביר את זה, אז הוא אומר, אז הוא מתחיל להסביר ככה, זה ההבדל. יש טעות של אנשים שאומרים שמה פתאום, הקדוש ברוך הוא יכול, נכון שיש מצב שהעולם הזה נברא על ידי אלוקים, אבל הוא ברא את העולם, ועכשיו הוא מתעסק בעניינים אחרים, לא מעניין אותו מה שקורה כאן, הוא לא עכשיו מהווה את העולם כל רגע ורגע. הוא יצר את העולם, העולם קיים, ובסדר. ככה אומרים אמינים, איזשהו סוג של כופרים. אז זה סוג של כפירה מסוימת, שאומרת שאין השגחה פרטית, הקדוש ברוך הוא לא משגיח כאן, בהשגחה פרטית, הוא יצר את העולם, העולם קיים, וגמרנו. וגם אין ניסים ואותות ומופתים, כי ניסים ואותות ומופתים, זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא נמצא עכשיו בכל פרט ופרט, משגיח, ואם צריך עכשיו איזה נס, אז הוא יוצר נס. נכון שהוא יצר את העולם, אבל הוא נמצא מרוחק ולא מעוניין במה שקורה כאן. אז הוא אומר, מאיפה מגיעה הטעות הזאת? מה השורש של הטעות? השורש של הטעות מגיע בדיוק מהדבר הזה. האם הקדוש ברוך הוא מהווה את העולם כל רגע ורגע, או לא? עכשיו, מה הם אומרים? אם אתה לוקח עכשיו, מה זה הם? הם זה גם, זה השכל. מה השכל השכל הזה שמרגיש שהוא קיים בזכות עצמו, כן? הרי אנחנו מרגישים שאנחנו קיימים, מה זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מהווה אותנו. אף אחד לא מהווה אותי, אני פה. מישהו מהווה אותי? ההורים שלי היוו אותי כשנולדתי, הקדוש ברוך הוא עזר להם, אבל עכשיו אני כבר, זהו, עכשיו מי שמהווה אותי זה האוכל והחמצן, וזהו, מה זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מהווה אותך כל רגע ורגע. זה התחושה שלנו. אז כדי להסביר מאיפה מגיע הטעות הזאת, זה אומר ככה. אם אתה לוקח, נניח איזשהו חתיכת כסף, גוש כסף, ועכשיו אתה רוצה לעשות מזה כלי, האומן רוצה לעשות מהגוש כסף, רוצה לעשות ממנו איזה גביע, כן? אז הוא לוקח את הכסף. קודם כל הוא מזכך אותו, מוציא ממנו את כל הפסולות והסיגים וכל הדברים. אחרי שהוא זיכך אותו ועשה אותו כסף טהור, עכשיו הוא לוקח את הכסף הזה ועושה ממנו את הצורה שהוא רוצה לעשות ממנו. אז אחרי שהוא עשה את הצורה מהגוש כסף הזה, אז עכשיו הוא לא צריך להמשיך לעבוד את הגביע הזה כל רגע ורגע. ברגע שהוא עשה אותו, אז נכון שרואים את רואים את הכוח שלו בגביע, בעניין שהוא מומחה ומסתכל על הגביע והוא באמת מומחה לכלי כסף, אז הוא מתבונן בזה ואומר לך, כן, זה כלי כסף שנוצר
מה-19 לפי הסגנון. וגם זה דווקא נעשה בצרפת, זה סגנון צרפתי. ואם הוא ממש מומחה, וזה באמת משהו שמגיע מאיזה אומן רציני, אז הוא יודע גם להגיד מי האומן שעשה אותו, כי זה משהו, רואים את הטביעות האצבע שלו בכלי. אבל, אז נכון שרואים את, רואים את המציאות שלו בתוך הכלי. אבל לא צריך עכשיו שימשיך לעבוד את הכלי הזה. ברגע שהוא גמר לעשות אותו, הכלי הזה עומד בחלון ראווה, ומישהו אחרי זה קונה אותו, והכלי הזה קיים בזכות עצמו. לעומת זאת, היצירה של העולם הזה, יש מאין. זאת אומרת, אז ככה אנשים אומרים, כמו שהכלי לא צריך, ברגע שעשית אותו, אז לא צריך עכשיו שתמשיך לעשות אותו כל רגע ורגע מחדש, כי הוא כבר עשוי. אז אומרים ככה גם העולם. הקדוש ברוך הוא, נכון שהוא עשה אותו, אבל עכשיו הוא כבר עשוי, לא צריך שיעשה אותו עוד פעם. אז אומרים, מה הטעות כאן? הטעות כאן שהעשייה של הכלי זה יש מיש. זה לא יש מאין. היה כאן חומר, אתה שינית לו את הצורה. בא אומן, הוא לא היווה כאן משהו מאין. היה כאן חומר קיים, יש. הוא עבד עליו, ריקע אותו, דפק בו מכות, שינה לו את הצורה, חימם אותו, עשה כל מיני שיטות כדי לאבד את החומר הזה, לשנות לו את הצורה, לעשות את זה באיזושהי צורה אחרת, אבל הוא לא היווה כאן משהו חדש. הוא יצר צורה. החומר הזה בראשית שלו, יש לו אין סוף צורות שהוא יכול לעשות ממנו, כולל גם הצורה שהוא עשה אותה. זה הכל כלול ביכולת של החומר הזה. והוא עכשיו לקח ועשה מזה צורה מסוימת. הצורה הזאת הייתה לו בראש, והוא עכשיו לקח את החומר הזה ושינה לו את הצורה לצורה שהוא רצה. אבל הוא לא היווה כאן שום דבר חדש. היש היה קיים, היכולת להיות צורה כזאת גם כאן הייתה קיימת, והוא עשה את הצורה הזאת. אז ברגע שאתה עושה יש מי יש, אז באמת לא צריך אותך, כי זה משהו שהיה קיים לפני כן. גם היכולת שלו הייתה קיימת לפני כן. לא חידשת כלום. אתה חידשת בנראות שלו. לא ראו את היכולת הזאת קודם, ואתה לקחת והוצאת את הצורה הזאת, הוצאת אותה מהכוח אל הפועל. זה היה בכוח של הכלי הזה להיות, של החומר הזה להיות ככה, ואתה הוצאת את זה מהכוח אל הפועל. לעומת זאת, הבריאה של העולם, זה יש מאין. לא היה לפני כן חומר שהקדוש ברוך הוא רק לקח אותו ועשה ממנו צורה של כדורים, כדור הארץ, כדור השמש, התחיל לזה. לא היה שום חומר. הקדוש ברוך הוא יצר את החומר יש מאין. וזה דבר אחד, גם החומר וגם הצורה. לא הייתה קיימת לפני זה שום צורה. הקדוש ברוך הוא לא צורה ולא יסודות. כן, יסוד האש, יסוד הרוח, יסוד האפר. כל הדברים האלה זה דברים שהקדוש ברוך הוא ברא אותם יש מאין. אז מאחר וזה יש מאין, אז יש מאין, אתה צריך כל הזמן להחזיק אותו, שהוא לא יחזר להיות משהו בטבע שלו עין. למה? אז עכשיו הוא מביא דוגמה. הוא הביא דוגמה, בזה אנחנו סיימנו שבוע שעבר. הוא הביא דוגמה כמו בקריאת ים סוף. כאילו אי אפשר להביא דוגמה ממש, כי אנחנו לא מכירים משהו כזה של התאבות של, אנחנו לא מסוגלים להבין מה זה יש מאין, אין כזה דבר בעולם להוות יש מאין. אבל הוא הביא בכל אופן איזו דוגמה כדי לסבר את האוזן, דוגמה שהיא על דרך זה. הנס של קריאת ים סוף. בקריאת ים סוף, מה היה שם? הים נבקע לשתיים, נכון? בפשט, הים נבקע לשתיים. איך הים נבקע לשתיים? אז התורה מספרת לנו, באה רוח קדימה זה, באה רוח, נשבה במים, וככה הרוח העמידה את המים. והעמידה את המים, אמנם זה לא היה כאילו רוח שתעמיד את המים, זה משהו לא... זה נס בעצמו, אבל כאילו, זה כאילו נס שמלובש בטבע. באה רוח, העמידה את המים בצד אחד, העמידה את המים בצד השני, כתוב שהמים היו להם חומה מימינם ומשמאלם, והם עברו ככה ביבשה בתוך הים. המים עמדו כמו חומה. מה העמיד את המים כמו חומה? הרוח. הרוח העמיד את המים כמו חומה. למה? כי הטבע של המים, זה הטבע של המים, לרדת מלמעלה למטה. שחרר את המים, נשפחים. זה הטבע של המים, כן? תשאר כל קבלן, כל אינסטלטור, שמים זה, אם יש לך נזילה של מים מהגג או משהו כזה, זה בעיה, כאילו,
לא יודע איך צריך למצוא מאיפה, מאיזה חריץ, כאילו המים מחלחלים. המים תמיד מחפשים איזשהו חריץ שהם יכולים להיכנס בו, והם מוצאים את דרכם עד שהם מגיעים למטה-מטה. זה, המהות של המים זה לרדת מלמעלה למטה. איך זה שהמים לא נשפחו וירדו למטה? כמו הטבע שלהם. כי הרוח החזיקה אותם שהם לא ישפחו, כן? אם לרגע אחד הרוח הייתה מפסיקה, אז המים היו נשפחים חזרה למטה. אז מה אתה רואה כאן? יש טבע למים. הטבע של המים זה שהם נשפחים. אתה רוצה עכשיו לשנות את הטבע, להפוך, יש מעין להפוך אותם שיהיו כמו חומה, כמו אבנים? זה לא, זה הפך הטבע שלהם, זה כאילו, זה לא קיים בהם הטבע הזה. אתה רוצה לחדש בהם טבע, יש מעין שהם יעמדו? אתה צריך להחזיק את זה כל הזמן. כי אם זה לא הטבע שלו, אתה רוצה לחדש בו משהו חדש, צריך כל... עכשיו, לפנות בוקר, אז כתוב שבני ישראל עברו, לפנות בוקר הרוח הפסיקה, ואז המים חזרו ונשפחו על כל מצרים שהיו בתוך הים. אז אתה רואה שכדי לחדש טבע בתוך המים, אז היה צריך שהכוח האלוקי כל הזמן יחזיק את המים, וברגע שהכוח הפסיק, אז המים חזרו חזר לטבעם. אז הוא אומר, זה דוגמה להתהוות של הבריאה, כי זה לא דוגמה מדויקת, כי כאן, גם כן, זה לא יש מאין. המים עצמם, הם היו יש לפני כן, והם נשארו גם יש אחר כך. אבל הטבע במים מתחדש, יש מאין. אז כדי לחדש את הטבע במים, אז אתה רואה שאתה צריך להחזיק את הטבע הזה כל הזמן. אם אתה לרגע לא מחזיק אותו, אז הוא חוזר חזר על הטבע שלו. אז הוא אומר, על אחת כמה וכמה, שהטבע של העולם זה שהוא עין. ועכשיו אתה רוצה לחדש בו חידוש שהוא יהיה יש, צריך כל הזמן להוות אותו. ואם לרגע אתה לא מהווה אותו, אז הוא חוזר להיות עין כמו בטבע שלו. זה כמו, אמרנו, זה כמו על דרך משל, בן אדם שהוא בטבע שלו, הוא בן אדם עם איזשהו רוממות כזאת, עם איזשהו ביטחון עצמי מאוד חזק. כן, אז עכשיו בתוכן העצמי הזה, מי שבא אליו הוא ישר מחלק הוראות, נותן פקודות וכאילו שולט על כל מה שקורה. זה בטבע שלו. עכשיו אם יבוא בן אדם שזה לא בטבע שלו, לא בטבע שלו לתת הוראות. הוא בן אדם כאילו ש... לא אוהב לחלק הוראות. אבל עכשיו שמו אותו באיזשהו תפקיד שהוא צריך לתת הוראות, מה לעשות? אז עכשיו הוא בכוח כל פעם מחדש, הוא צריך לתת הוראות הפך הטבע שלו. כן, אז הוא מתגבר כל פעם מחדש ואומר לזה תעשי ככה ולזה תעשי ככה ולזה תעשי ככה. אבל מאחר וזה לא הטבע שלו, כן, אז ברגע שתוציא אותו מהתפקיד, הוא יחזור חזר למצב הטבעי שלו, זה לא הוא. זה משהו שהוספת עליו הפך הטבע, אז הוא צריך כל הזמן להחזיק את הדבר הזה, להחזיק את זה בכוח. אם רגע תשחרר, אז הוא חוזר חזרה למצב הטבעי שלו. ככה גם אומרים ש... מאיפה בן אדם צריך לקחת את הביטחון העצמי שלו? אז יש אחד שבונה את הביטחון העצמי שלו מכל מההישגים שלו בעולם. הוא הצליח בזה, הצליח בזה, הצליח בו, הצליח שם. כן. ואז הוא לאט לאט בונה לעצמו את הביטחון העצמי. אבל מה קורה? אתה בונה את הביטחון העצמי לא ממשהו שהוא קיים באמת. לא מהמצב הטבעי שלך. אתה בונה אותו ממשהו מבחוץ. אז עכשיו, יכול להיות שכרגע זה מחזיק, אתה צריך כל הזמן שיחזיקו את זה, להמשיך להצליח. אם תמשיך להצליח, אז הביטחון העצמי שלך ימשיך להיות חזק. אם פתאום ההצלחה שלך תיפסק, עוד כישלון, עוד כישלון, עוד כישלון, עוד כישלון, פתאום כל הביטחון העצמי מתרסק. למה? כי לא בנית אותו על משהו שהוא אמיתי, שזה הטבע שלך. בנית אותו כאילו על משהו חיצוני. זה לא אמיתי, אתה צריך כל הזמן להחזיק אותו. אתה צריך לדאוג כל הזמן לתחזק את הביטחון העצמי שלך, לקחת קורסים בביטחון עצמי, לקחת, לעשות, לא יודע, מדיטציות, ללכת לקואוצ'ינג, ללכת לפה, להצליח בזה, להצליח בשם. אתה חייב כל הזמן להיטען כדי להחזיק, להרגיש חזק. אבל אומרים לך, רק רגע, הצורה האמיתית היא לא לבנות את הביטחון שלך
על משהו מבחוץ. צריך לבנות את זה על משהו שהוא קיים נצחי. אז על מה אתה בנו את הביטחון שלך? אז, וברכה. אז אתה בונה את הביטחון שלך על זה שאתה נשמה יהודית של הקדוש ברוך הוא. שהקדוש ברוך הוא נתן לך שליחות, נתן לך כוחות לעסוק לנו תפקיד בעולם. אתה בכל מקרה, אתה מיוחד ויש לך כוחות, לא בגלל שאתה עכשיו תצליח לעשות ככה או אחרת. בגלל שיש לך את החלק אלוקא ממעלה ממש. על זה אתה בונה, וזה לא קשור עכשיו אם אתה נהיה לך שהצלחת או לא נהיה לך שהצלחת. זה משהו שקיים לך באופן טבעי. למשל, למה הדבר דומה? כמו שבינם לוקח עכשיו כלי ויוצר, יש אומנים שיוצרים כל מיני כלים יפים מחרסינה. הם הולכים ומעצבים ועושים דברים כאילו חבל על הזמן שנמכרים בהמון כסף, יצירות מופת מחרסינה, כל מיני דברים. עכשיו, מה הערך של החרסינה? הצורה שיצרת ממנה, כי החרסינה בעצמה היא לא שווה כלום. אם זה ייפול וישווה, אין לך מה לעשות עם החלקים של החרסינה. כל עוד הצורה קיימת, יש לזה ערך. אם הצורה הזאת מתרסקת, לא נשאר כאן כלום, כי אין לזה ערך אמיתי. לעומת זאת, כך יעלום. יעלום, אפילו שהוא מנוחלך והוא חומר גלם, והוא מלא אתה צריך לעבוד עליו מאוד מאוד קשה כדי לגלות את הערך שלו. אבל בסדר, יכול להיות שצריך לעבוד עליו קשה כדי לגלות את הערך האמיתי שלו, אבל הערך האמיתי שלו הוא לא משהו שאתה יוצר אותו. זה משהו שקיים בו מראש. יעלום יש לו ערך אמיתי. אז זה מה שאומרנו כאן. הדבר הטבעי זה משהו שהוא נצחי. כל דבר שאתה מוסיף עליו, אתה צריך כל הזמן להחזיק אותו, לתחזק אותו. אם אתה לא מתחזק אותו, הוא חוזר לעין. אז ככה הוא אומר, כל הבריאה הזאת, המקום האמיתי שלה שהיא עין. אין, יש רק הקדוש ברוך הוא. כדי להוות את הבריאה הזאת, הקדוש ברוך הוא כל הזמן מהווה אותה מעין ליש. אם לרגע אחד הקדוש ברוך הוא לא יהווה אותה, היא חוזרת למצב הטבעי שלה שהיא עין בעצם. תכלס אין לו ביטחון עצמי. אם לרגע אתה כאילו לא מהווה לו את הביטחון העצמי, מה נשאר? לא נשאר כלום. אין, כאילו נשאר עין. אז לכן, יהודי את הביטחון שלו הוא לא בונה על העין, על המציאות של היש, של ההצלחה שלו בעולם או שכזה. הוא בונה את זה על הנפש האלוקית שהיא נצחית, על השליחות של הנשמה שלו בעולם, אך שהיא חלק אלוקה, על זה הוא בונה את זה. עכשיו ניכנס כאן לתוך השורות בפנים, אנחנו נמצאים בפרק ב', עמוד 154, שורה שמינית מלמעלה. במקביל לאות ת', יש בצד את האות ת', כן? וכל שכן, בסוף השורה, השורה שמתחילה במילה מעצמה, אז בסוף השורה כתוב, וכל שכן וקל וחומר, עד כאן הוא דיבר על המשל של המים, שהקדוש ברוך הוא מעמיד אותם, של קריעת ים סוף, שכדי שהמים יעמדו, אז הוא צריך כל הזמן להמשיך להחזיק אותם שהם לא יישפכו. כי הטבע שלהם זה להישפך, אז אם אתה רוצה עכשיו לעשות משהו נגד הטבע שלהם, צריך להחזיק את זה כל הזמן. אז הוא אומר, כל שכן וקל וחומר בבריאת יש מאין. שהיא למעלה מהטבע, ואפלה ופלה יותר מקריעת ים סוף. כן, קריעת ים סוף, אז זה לא יש מאין, זה יש מיש, זה רק הטבע מתחדש יש מאין בקריעת ים סוף. יש מאין זה למעלה מהטבע לגמרי, זה בתכלס יש כאן, אין כלום. הקדוש ברוך עכשיו משנה את המציאות והופך את העין ליש. אז על אחת כמה וכמה שבהסתלקות כוח הבורא מן הנברא, חס ושלום, ישוב הנברא לעין ואפס ממש. כן, כמו שאמרנו שכדי להחזיק משהו שהוא נגד הטבע, אתה צריך כל הזמן להחזיק אותו, אחרת הוא חוזר לטבע שלו. אז ככה גם בבריאה, הטבע האמיתי זה זה עין. כדי מה נשמע? כדי שיהיה... מה קורה? ברוך השם. כדי יש הזה יהיה יש, אז צריך כל הזמן שהקדוש ברוך יחזיק אותו. ואם הוא לרגע אחד כוח הבורא יסתלק מהנברא,
ישוב הנברא לעין ואפס ממש. למוות? לא מוות. מוות זה אומר שהוא לא נהיה עין ואפס, הוא נשאר מציאות. כן? חוזר להיות עין, אין שום מציאות, לא יישאר שום מציאות לכל העולם הזה, כאילו, לא שיהיה מוות, זאת אומרת שאתה אומר, גם לא תאו ועבור, חוזר להיות כמו שלפני שנברא העולם, אז היה רק הקדוש ברוך הוא, ולא היה שום דבר חוץ ממנו. אז ככה גם, אם הקדוש ברוך הוא לא מהווה את העולם, כל רגע ורגע, זה מה שהוא מסביר לנו כאן, שההתהוות של העולם זה לא רק משהו שהיה לפני 5,000 ומשהו שנה, ועכשיו העולם קיים מעצמו. אלא הקדוש ברוך הוא כל רגע ורגע מחזיק את העולם, מהווה את העולם מחדש. ואם לרגע אחד הוא לא יהווה אותו, אז כאילו העולם, כמו שלפני כן הוא לא היה קיים, זה כל רגע ורגע הוא מהווה אותו מעין ליש, אז הוא יחזור להיות עין. כמו שזה. בכלל? כי פה רשום בלשון יחיד, הנברא. הנברא, כן, זה מדבר על כל הנבראים. ישוב, כאילו, מהנברא הפרטי, וככה זה על הכל. ישוב הנברא לעין ואפס ממש. אלא צריך להיות כוח הפועל בנפעל תמיד. כוח הפועל זה הכוח האלוקי, המאמרות, שמהווים את הנפעל, את הנבראים, תמיד להחיותו ולקיימו. והן הן, בחינת אותיות הדיבור, מעשרה מאמרות, שבהם נבראו. כן, כמו שאמרנו בפרק הקודם, שכל המציאות, כל המציאות של הנבראים, כולם, כל פרטי הנבראים, הכל מקבל את החיות שלו מעשרה מאמרות ואת ההתהוות שלו. אז לכן, המציאות של כל הנבראים כולם, כל רגע ורגע מתחדש מחדש מעשרה מאמרות האלה שנאמרים כל רגע ורגע. ערב טוב. ועל זה נאמר, ואתה מחיה את כולם. זה פסוק מתהילים גם כן. ואתה מחיה את כולם. אל תקרא מחיה, אלא מהווה. יש כזה מאמרים של חז"ל, שהם לוקחים כל מיני פסוקים, ואומרים, אל תקרא ככה, אלא תקרא ככה. כן, כמו שאנחנו אומרים בתפילה, אל תקרא הליכות, אלא הלכות. שההלכות הם אלה שיוצרות הליכה בעולם. אז ככה יש הרבה הרבה פסוקים שחז"ל לוקחים את המילה וטיפה משנים אותם, אומרים, אל תקרא ככה, אלא תקרא ככה. מה הפשט בדבר הזה? מה הפירוש? שאומרים, אל תקרא ככה, אלא ככה. זה לא מבטל את הדבר הראשון. זה רק מוסיף עוד הבנה בעניין. אז גם כאן כתוב, ואתה מחיה את כולם. אז חז"ל אומרים, אל תקרא מחיה, אלא מהווה. הקדוש ברוך הוא מהווה את הכל. כי מה ההבדל בין מחיה למהווה? מחיה, זה כמו שאמרת, יכול להיות שהוא קיים, הגוף שלו קיים, כל המציאות שלו קיימת, אבל פשוט חסר לו חיות. הקדוש ברוך הוא מחיה את העולם, יש את גוף העולם, והקדוש ברוך הוא מחיה את גוף העולם. חז"ל אומרים, לא, לא, לא. לא רק מחיה, אל תקרא מחיה, זה גם נכון. יש את החיות, החיות זה הטבע של כל נברא ונברא, כל נברא יש לו חיות שונה מחברו. יש את החיות של הדומם, החיות של הצומח, החיות של החי, ובתוך הנבראים עצמם, בתוך החי בעצמו, יש כל מיני סוגים של חיות וחיות. וככה, אז זה מה שנקרא מחיה את כולם, לכל אחד הוא נותן חיות שונה. והם אומרים, אבל אל תקרא מחיה, אלא מהווה. הוא לא רק מחיה אותם, אלא הוא מהווה אותם מעין ליש. אז גם את ההתהוות מעין ליש, וגם את החיות הספציפית שיש לכל נברא ונברא, שזה אין סוף סוגים של חיות שיש בכל הנבראים, אז הכל אתה מחייב ומהווה את כולם. עכשיו, מה זה אתה? אז כמו שאמרנו קודם, אתה זה עשרה מאמרות. איך רואים את זה? זה אומר ככה, אל תקרא מחיה אלא מהווה. דהיינו, יש מאין. זאת אומרת, גם המציאות שלהם יש מאין גם כן מגיעה מהקדוש ברוך הוא כל רגע ורגע. מחיה בלשון הווה, כן? לא חיית את כולם, אלא מחיה את כולם. ולא היוות את כולם, אלא מהווה את כולם, כל רגע ורגע. ואתה, מה זה אתה? הן בחינת האותיות מאלף ועד תף. אתה זה אותיות אלף, תף, ה', נכון? המילה אתה. אלף, תף, ה'. אז אלף, תף, זה כל האותיות מאלף ועד תף. וההי, היא ה' מוצאות הפה, מקור האותיות. כל האותיות, יש 5 מוצאות הפה, חך, גרון, שיניים, לשון, שפתיים. נכון? כל אות יש לה, היא מתהווה ממוצא אחר של הפה. אז ההי זה בעצם החלוקה של האותיות, כל המוצאות הפה הם אלה יש גם את ההי שהיא כל האותיות, בעצם החומר של האותיות,
יש את החומר של האותיות ויש את הצורה של האותיות. כמו שאמרנו שבעולם יש את החומר של העולם ואת הצורה של, של כל הנבראים. אז החומר של האותיות, ממה הוא עשוי? מאות ה'. ה' זה ההבל של הלב שעולה, וה' מתחלק לכל ה... על ידי המוצאות הפה, הוא מתחלק ל-22 סוגים של אותיות. אז, אז ה' התא זה א' התף, ה' אז הוא כותב כאן זה ה' מוצאות הפה, במקום אחר אומרים שזה גם ההבל הזה שעולה מה... זה ה' ההבל שעולה מהלב. ההבל פיו, שמזה נוצרים האותיות. ואתה מחייב ומהווה את כולם, כל החיות וההתאבות של כל הנבראים, היא מגיעה מעשרה מאמרות, מהאותיות אלה של עשרה מאמרות, עם ה' מוצאות הפה וכו'. עכשיו הוא שואל שאלה, ואף שאין לו דמות הגוף. מה זאת אומרת ה' מוצאות הפה? מה, הקדוש ברוך הוא עשרה מאמרות, יש לו פה ויש לו גרון ולשון ושפתיים וזה כאילו, מה זה הדבר הזה? הקדוש ברוך הוא, אנחנו יודעים שאחד העיקרים של הרמב״ם זה שאין לו דמות הגוף ואין לו גוף. אז מה זה... לא גוף ולא דמות הגוף. אז מה זאת אומרת מוצאות הפה? הרי מקרא מלא דיבר הכתוב, וידבר השם, ויאמר השם. אז אתה רואה שלמרות שהקדוש ברוך הוא אין לו גוף, אבל בכל אופן יש מה שנקרא הדיבור של... אנחנו... התורה קוראת לזה דיבור ואמירה של, של הקדוש ברוך הוא. אז מה הכוונה בזה? התורה מדברת כלשון בני אדם. כדי שאנחנו נבין... להעביר לנו מסרים מסוימים, אז, אז הקדוש ברוך הוא ברא את העולם באופן כזה שגם הבריאה היא באיזשהו אופן בצלמו, וזה הכל משל כדי להסביר לנו איך זה בלמעלה. אז דיבור אצל האדם, מה זה דיבור? דיבור אצל האדם זה בן אדם יש לו איזשהו רעיון, והוא עכשיו רוצה להעביר את זה לזולת. כל עוד הרעיון הוא אצלו, אז יכול להיות לו רעיונות, יש לו עולמות שלמים בראש. אבל אין להם שום מציאות. מתי מתגלה כל מה שיש לו? כשהוא מדבר, מוציא את זה מהפה. אז ככה גם, בעצם התורה מביאה את זה בתור משל, הקדוש ברוך הוא, כדי לעבוד את העולם, הוא בעצם גילה את העולם. זה התגלות של, של, ה, של הרצון האלוקי. לפני כן, העולם היה מה שנקרא במחשבה. המחשבה אין לו שום מציאות בפני עצמו. כן, כשהכל נמצא במחשבה שלך, המציאות היא רק לעצמך, זה לא מתגלה. כדי שזה יתגלה ויהיה לזה מציאות אמיתית, אתה צריך לדבר את זה, ואז יש לזה כבר... לכן אומרים, גם בעולם שלנו, שיש הבדלים, יש משהו במחשבה שלך לבין אם אתה אומר אותו. כן? אם למשל חלמת חלום, חס וחלילה, יש לך איזה חלום רע, וזה חלום מאוד מאוד קשה, אז אומרים לך, אל תגיד אותו. כי ברגע שאתה אומר אותו, אתה באיזשהו אופן, אתה מגשם אותו. אתה מגשם אותו, זה כבר נתת לו כוח לרדת למציאות, להתגלות. תשאיר את זה בעולם המחשבה. אלא אם כן, יש לזה כל מיני, לא ניכנס עכשיו לסדנת חלומות, אבל בכל אופן יש לזה, כאילו, אם אתה רוצה בכל אופן, זה תורד אותך, החלום הזה, אז אומר לך, תלך למישהו, שאם תספר לו, יוכל לפרש את זה באופן חיובי. ואז כאילו אתה... זה, גילמת את זה, אבל גילמת את זה בצורה טובה. אז כאילו, כי ברגע שאתה מוציא משהו מהפה החוצה, אז אתה כבר מוריד אותו, אתה מגלה אותו כבר, מגלה אותו לעולם. אותו דבר, יש גם סיפור דומה, שהיה יהודי חכם שקראו לו רבי יוסף קארו, כתב את השולחן ערוך. והוא פעם אחת, היה לו בלימוד, היה לו איזושהי שאלה שהוא לא הצליח לפתור אותה. והוא ניסה לפתור את הבעיה, והוא למד את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ולא הצליח לפתור אותה. והקיצור, באיזשהו שלב הוא התחיל לעשות תעניות וכל מיני דברים כדי לזכך את עצמו קצת, שאולי יזכה שהקדוש ברוך הוא יאיר את עיניו ויצליח לפתור את הסוגיה הזאת. בכל אופן, הוא היה אחד מגדולי הדור, או גדולי הדור, לא יודע, אני לא בדקתי את הרעי. אבל בכל מקרה, הוא היה תלמיד חכם גדול, וזה, כי הוא היה פוסק של הדור, הוא כתב את השולחן ערוך. חייב לפתור את הסוגיה הזאת, הוא צם 40 יום, וזה קיצור, והוא שובר את הראש, מייגע את עצמו, ואחרי 40 יום של צום, הוא פתר את הסוגיה.
והוא כתב את הזה והוא הוריד את זה לכתב. ואז הוא ככה הולך ברחוב, ולידו הלכו זוג אברכים צעירים, שלומדים תורה בכולל. והוא שומע אותם מדברים בדיוק על הסוגיה שהוא היה עסוק בה. ואחד, תוך כדי הליכה, שואל את החבר שלו את השאלה הזאת, שהוא הסתבך איתה. וחבר שלו אומר לו, שאלה חזקה, חושב ככה קצת, ואחרי כמה שניות הוא מביא לו את הפתרון, מה שהוא היה, התייגע עליו 40 יום, אז של צומות וזה, הוא ככה פתר לו את זה. קיצור, חלשה לדעתו, אמר, אולי אני לא באמת כזה, כאילו, יש אנשים מתחילים שהם יותר חכמים ממני, אני כאילו הייתי צריך לשבור את הראש כל כך הרבה. קיצור, בא אליו בחלום, היה לו כל מיני גילויים, הוא היה לומד עם כל מיני מגידים וכל מיני כאלה, אז בא אליו בחלום המגיד שלו, ואמר לו, שלא תחלש דעתך. אתה הורדת את הפתרון, זה אף פעם אף אחד לא העלה את השאלה הזאת, לא הסתבך עם זה. אתה פעם ראשונה שהסתבכת עם זה, וקראת את עצמך כדי להוריד את זה מהעולם העליון, להוריד את זה כאן לעולם הזה. ברגע שהורדת את זה, אז זה כבר ירד כאן לעולם. ירד לעולם, כבר זה שייך להשגה. אז זה הוא כבר יכל להשיג את זה, אבל זה אתה בעצם פתחת לו את הפתח. אפילו שלא סיפרת לו את זה. עצם זה שהתייגעת לזה והבנת את זה וכתבת את זה, הורדת את זה לעולם. אז הוא אומר, לענייננו, הקדוש ברוך הוא, נכון שזה לא שיש לו מוצאו את הפה, אבל זה משל כדי להסביר לנו שהקדוש ברוך הוא הוציא את כל הרעיון שלו מהאלם אל הגילוי, כאילו אומר את זה החוצה. כן, אף שאין לו דמות הגוף, הרי מקרא מלא דיבר הכתוב, וידבר השם ויאמר השם, והיא בחינת התגלות הכ"ב אותיות עליונות לנביאים, ומתלבשות בשכלם והשגתם. כן, כשכתוב בתורה ויאמר השם, אז מי כותב את זה? או אומר את זה, זה הנביאים, משה רבינו, או אם זה שמואל, או אם זה, לא משנה, יהושע, כל אחד מהנביאים, הוא אומר, ויאמר השם ככה וככה, או השם, מה זה ויאמר השם? הרי כי הקדוש ברוך הוא זה לא, אין לו גוף ולא דמות הגוף, אז מה זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא מדבר? אלא זה גילוי שמתגלה לנביא, האותיות האלה של מה שהקדוש ברוך הוא רוצה להוריד לו. אז הגילוי הזה נקרא מאמרות וכ"ב אותיות, ומתלבשות בשכלם והשגתם במראה הנבואה, וגם במחשבתם ודיבורם, כמו שכתוב, רוח השם דיבר בי, ומילתו הלשוני. וכמו שכתב האריז"ל בשער הנבואה. אז כמו שהנביא קולט בשכל שלו את דבר השם, ואומר את דבר השם, כתוב שכשמשה רבנו, יש כל מיני רמות להשיג את דבר השם, כן? משה רבנו כשהוא מדבר, כשהוא רוצה להעביר מה אמר השם, אז הוא אומר לבני ישראל, זה הדבר אשר ציווה השם. כאילו זה כאילו יכול להצביע, נכון? שאתה אומר זה משהו שאתה רואה אותו במוחש. זאת אומרת, זה מה שאמר השם. לעומת זאת, כל הנביאים האחרים, ממשה והלאה, אף אחד לא יתנבא בסגנון הזה של זה הדבר אשר אמר השם. זה סגנון שרק משה רבנו ככה דיבר. כל שאר הנביאים אמרו, כה אמר השם. כה. מה ההבדל בין זה לבין כה? זה משהו שקורה במוחש. כה זה משהו כזה בערך ככה. כה. זה משהו מעומעם יותר. אתה לא רואה את הדבר במוחש ממש, אבל זה משהו יותר מופשט אצלך, פחות יורד באמת לאותיות ברורות וזה. אז בכל מקרה, כל אחד לפי הרמה שלו משיג את האותיות של מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, את המסר שהקדוש ברוך הוא רוצה להעביר לו. והמסר הזה עובר בצורה של אותיות, בצורה של מילים. וכאין זה, הוא אומר אותו דבר, אז שאנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא מהווה את העולם בעשרה מאמרות, בדיבור, באותיות, שיוצאים ממוצאות הפה וכולי, אז כאין זה הוא התלבשות האותיות בברואים, כדכתיב בדבר השם, שמיים נעשו, וברוח פיו כל צבאם. כן, אז גם הנבראים, בעצם כל החיות של הנבראים זה הכל אותיות של עשרה מאמרות שמאירות בתוכם. כן, כל הנבראים זה הכל אותיות שמהוות, זה דברי השם שמהוות את הנבראים. אז
מסופר על אדמור הזקן, זה שכתב את התניה, שבשבוע האחרון לפני שהוא הסתלק, לפני שהוא נפטר, אז הוא אמר לבן שלו, לאדמור הזה שבא אחריו, הוא אמר לו, הוא הצביע לו על הקורה של התקרה, לו בית מעץ, אז הוא הצביע לו על הקורה של התקרה, הוא אומר לו, מה אתה רואה? אז הבן שלו אמר לו, קורה, קורה של עץ. אז הוא אמר לו, אני לא רואה את הקורה. אני רואה את האותיות שמהווים את הקורה. זאת, כאילו, הוא הגיע למצב כזה שהוא ראה איך שכל המציאות הזאת זה הכל אלוקות. אז אנחנו לא רואים את המציאות הזאת, אבל זה המציאות, כל ההתהוות של כל הנבראים, היא הדבר השם שמהווה אותם כל רגע ורגע. רק שהיא על ידי השתלשלות רבות ועצומות, עד שירדות לעשייה גופנית. מה שאין כן השגת הנביאים היא באצילות המתלבשת בעולם הבריאה. כן, כל ההתהוות של העולם, אז הנביאים משיגים את הדבר השם כמו שזה בעולמות העליונים, ומורידים לנו את המסר בדיבור. מורידים לנו את המסר לעולם הזה, הם קולטים את זה בעולם העליון, ולעומת זאת כל הנבראים, אז הם גם כן מתאווים על ידי הדיבור, אבל זה כבר דיבור כמו שיורד לעולם יותר תחתון, עובר הרבה צמצומים, ולכן זה כבר נבראים גשמיים, שזה התחתית של הירידה הרוחנית, שזה, שלא ניכר, מה זאת אומרת תחתית? כאילו, מה מגדיר, מה תחתון ומה עליון? הרי בגשמיות, תחתון ועליון, זה דבר ברור, מה שלמטה זה תחתון, מה שלמעלה זה עליון, אבל ברוחניות, אז רוחניות זה לא גשמיות. אז מה מגדיר מעלה ומטה ברוחניות? מה שמגדיר מעלה ומטה זה עד כמה ניכר שזה קרוב לאלוקות, זה יותר למעלה. כמה שפחות ניכר שזה קרוב לאלוקות ויותר נרגש שהוא מנותק מאלוקות, אז ככה זה יותר למטה. זה הגדרה של מעלה ומטה ברוחניות. זאת אומרת, אם הוא בטל, אחד כזה שהוא עולם האצילות למשל, שזה העולם העליון, כן, יש, כאילו אני מדבר עכשיו במושגים שאולי לא כולם מכירים, אבל יש ארבע עולמות כלליים, ככה כתוב בזוהר, יש עולם האצילות, הבריאה, יצירה ועשייה. עולם האצילות זה העולם הכי עליון. מה הופך אותו לעולם הכי עליון? שהעולם הזה הוא עולם שכל הנבראים שיש שם הם בטלים לגמרי לאלוקות. הם לא מרגישים את עצמם בכלל. כמו בן אדם עכשיו שהוא עסוק באיזה, הוא עסוק באיזה רעיון, איזה רעיון עמוק, והוא עסוק בלהשיג אותו, והוא מאוד מאוד מרוכז בזה, אז יכול להיות ניסו הרבה דיבורים והרבה רעש, אבל הוא כל כך מרוכז, הוא לא מרגיש את עצמו בכלל. הוא כרגע עסוק ברעיון. אז ככה גם העולמות העליונים, אז לא מרגישים את עצמם בכלל. ככל שבעניין יותר מרגיש את עצמו, אז ככה הוא יותר תחתון. לכן, למה ככל שהוא הבן אדם מרגיש את עצמו יותר תחתון? כי האמת היא שאין עוד מלבדו. באמת, כאילו, האמת היא כמו שהיא בעולם האצילות, שהכל בטל לאלוקות. על זה אנחנו, בעזרת השם, זה בעצם המהות של הפרקים האלה, של שער הייחוד, להסביר את הדבר הזה. אבל באופן עקרוני, כאילו, על קצה המזלג, אז האמת היא כמו התחושה שבעולם האצילות. שכל הנבראים בטלים לאלוקות בעצם. כאן אנחנו לא מרגישים את האלוקות, ולכן אנחנו מרגישים את עצמנו ליש. לא מרגישים שהקדוש ברוך הוא מהווה אותנו כל רגע ורגע, אז לכן אנחנו מרגישים שאנחנו קיימים בזכות עצמנו, והשולחן הזה קיים, וכל המציאות קיימת בזכות עצמה. אז לכן זה נקרא העולם התחתון, כי כאן זה מקום שבכלל לא מרגישים אלוקות. ככל שמרגישים יותר, אז זה נקרא העולם יותר עליון. ובכל מקרה, מה שאומר לנו כאן, שההתהוות של המציאות של העולם הזה, זה הכל מהעשרה מאמרות, עשרה מאמרות כמו שהם יורדים עד למטה-מטה, וזה מה שמהווה את כל ההתהוות של החומר והחיות של החומר. נסכם את זה בזה מאחר ובעצם כל המציאות בעצם זה מתהווה על ידי העשרה מאמרות, אז לכן, כמו שאמרנו קודם, אם המציאות שלך היא עכשיו, בן אדם שהוא בונה את המציאות שלו מהישגים חיצוניים, ממשהו שמחזיק את זה מבחוץ, אז כל הישות שלו, כל הביטחון שלו הוא לא אמיתי.
משהו מחזיק אותו, משהו נותן לו את המציאות, משהו נותן לו את ההרגשה שהוא מוצלח. נכון? כל ההצלחות שלו, הם מחזיקים אותו, מחזיקים לו את הביטחון העצמי. הוא מצליח, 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 אז הוא, אם עכשיו יתחיל לאט לאט להתרסק, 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 הוא יאבד את כל הביטחון שלו. אז על דרך זה כאן הוא אומר, הקדוש ברוך הוא מהווה את המציאות כל הזמן, מהווה אותה, מהווה אותה, מהווה אותה, ובגלל זה הוא מרגיש שהוא קיים. אבל האמת היא שהקדוש ברוך הוא מהווה את זה כל רגע ורגע, אם הוא לא יהווה את זה לרגע אחד, אז אין כאן שום, אז אין כאן שום מציאות. אז אם ככה, אז נשאלת השאלה, האם המציאות שאנחנו חווים אותה, האם זה מציאות אמיתית? או שזה משהו שרק דמיון, הקדוש ברוך הוא מהווה את זה כל רגע ורגע, זה כמו שאתה תנפח בלון, אם לא תנפח אותו, אז הוא יחזור להיות, אז המציאות היא המציאות אמיתית או לא מציאות אמיתית? אז על זה הוא ידבר בפרק הבא בעזרת השם.